יורם שוויצר, יש שני היבטים למלחמה במדינה האסלאמית, כמו שהם קוראים, ISIS. אחד, אובמה התחיל להפציץ אותם. האם לפי הערכתך אנחנו הולכים למלחמה אמיתית של העולם, אנחנו לא יודע איך לגמר, הנאור, הסביר, האסלאם הסביר, נגד הגורם הזה? והדבר השני זה, האם לישראל, האם לא נוצר מצב שבו לישראל נוח שיש ISIS סמוך לגבולותיה או מכל מקום שהמדינה האסלאמית פעילה במזרח התיכון, כי זה קל, מקל עליה לשכנע את העולם, מה שאנחנו עושים, אנחנו הישראלים זה בסדר. זה לא סותר אחד את השני. קודם כל, הלחימה בדעש תהיה ארוכה, היא תיקח זמן, זה לא פשוט, זה מערכה מורכבת, לא סתם נשיא אובמה מהסס בפנייה שלו. הוא מהסס בכל פעם שהוא צריך להפעיל כוח. אנחנו משתמשים במינה מהסס, יש לו מדיניות מאוד מושכלת שרוצה ל... מעורבות ככל שניתן של ארצות הברית בזירות לחימה, יש לקח, הוא הרי הלך על הטיקט הזה. בעיראק הוא פועל כבר לא מהיום ולא מאתמול, הוא מפציץ שם כבר כמה זמן, הוא מסייע, הוא לא רוצה מעורבות של כוחות קרקע. בסוריה המצב הרבה יותר מורכב, כי הוא לא רוצה לסייע לאסד, ושם המצב הרבה יותר מורכב. לא תהיה להם ברירה בסופו של דבר לפעול גם בעיראק. לגבי סוריה, צריך לראות איך הוא יעשה את הדבר הזה. למה זה כל כך קשה לחסל ארגון טרור כזה קטן וכזה חזק וכזה מפוזר? הרי זה לא כמו החמאס שלמשל, יש לו את רצועת עזה, יש לו איזה בסיס קטן, אבל... קודם כל, יש פה אופי של הזירות. בעיראק יותר קל להיות מעורבים, אבל הוא לא רוצה מעורבות, אלא מעורבות אווירית, כדי לסייע לכוחות הערבים. כאילו הוא לא רוצה לגמור. זה לא תלוי בו, הוא לא רוצה לעשות את המלאכה של אחרים. ארצות הברית רגילה לעשות מלאכה של אחרים, היא לא רוצה לעשות מלאכה של אחרים בעיראק, היא רוצה שהכוחות המקומיים ילחמו, היא מסייעת איפה שהיא יכולה וצריכה, בכוח מוגבל, הוא לא רוצה להכניס שוב צבא אמריקאי לעיראק, אחרי שהוא השיג בעמל רב, בסמך, את הכוחות משם. בסוריה יש פה דילמה, אם אתה לוחם נגד דאעש ומסייע לאסד, אתה פוגע בעצמך, לכן זה מורכב. מדוע כל כך קשה לאמריקאים ללכת עם אסד בעניין הזה, אחרי שא' אובמה נמנע מלתקוף אותו בתקופה שהוא היה האיש הרע של המזרח התיכון, עכשיו הוא פתאום לא כל כך האיש הרע של המזרח התיכון. היא הנותנת. אובמה קיבל הרבה מאוד ביקורת, כולל משלושה שותפים מאוד בכירים שלו, הילרי קלינטון, בוב גייטס וגנרל פטריוס, על כך שב-2012, ברגע הנכון, הוא נמנע מלעזור לאופוזיציה המתונה, והטיעון הוא שאילו היית עוזר בזמן לאופוזיציה המתונה, דאעש לא היה מגיע לאן שהוא הגיע. ואם אני יכול להערה לגבי מה שאמרת קודם לכן, לגבי ריכוז טריטוריאלי של ארגון טרור, זו טעות בשביל ארגון טרור להתרכז ולהתגבש במקום אחד. זה מה שאשף למשל עשה בדרום לבנון, ב-1982, וזה הביא להבסתו ולגירושו לטוניסיה, משום שקל היה לתקוף אותו כשהוא מרוכז. כשדאעש נסע בצורה רבתנית עם הטנקים המשוריינים שלו, והתנהג כמעט כמו צבא סדיר, קל היה לתקוף אותו מן האוויר. ברגע שהוא התפזר, יהיה בעצם קשה יותר למדינה שרוצה להסתפק בפעולה מן האוויר, לפגוע בדאעש. מה צריך לקרות כדי שבכל זאת תהיה... כמו שאומר, נשק אחד, צבא אחד, ממשלה אחת של הפלסטינים. ישראל, פוזר רבינוביץ' אומר, ישראל צריכה לתת לאבו מאזן משהו ביהודה ושומרון. אבל מה בכל זאת צריך לעשות אבו מאזן על מנת שחמאס יאפשר לו לזה, כי חמאס לא רוצה לתת לו את הנשק? אני סבורה שני דברים. הדבר האחד, אנחנו צריכים להבין דבר אחד, במיוחד ההנהגה הישראלית, צריכה להבין דבר אחד, שממשלה אחת, זה לא ממשלה של רשות פלסטינית שבתוכה יש שותפים נוספים, אלא ממשלה אחת זה ממשלה פלסטינית שבה כל השותפים שווים. דהיינו, כן כן, דהיינו, רק כך זה יקרה, רק כך זה יעבוד. דהיינו, תנועת הפתח תשב לצידה של תנועת החמאס, לצידה של תנועת הג'יהאד האסלאמי, לצידה של תנועת החזית העממית, ויחד הם יהיו ממשלה. לא רשות פלסטינית בהנהגת הפתח, ולתוכה כפופות... לא נולדה קואליציה כזאת בעולם אף פעם בשום מדינה. תמיד יש יותר חזקים ויותר חלשים בכל קואליציה. לא, תשמע, יש קואליציה, תיקח את הקואליציה הישראלית, יושבים בה מכל הקצוות... אבל הם לא שווים בכוחם. כן, אבל אנחנו רואים מה הלא שווים בכוחם מצליחים לעשות כשהם רוצים. עכשיו, זה דבר אחד. זאת אומרת, הממשלה צריכה להיות ממשלה מאוזנת, ולא ממשלה של רשות פלסטינית, שתהיה בעצם שכל הפלגים האחרים יהיו כפופים לה. זה לא יקרה, זה לא יעבוד. הדבר השני שאני חושבת שחשוב מאוד שאנחנו נבין, נפסיק להשתמש במילה לפרק
את הפלסטינים מנשקם. זה משפיל אותם, זה לא, פוגע בכבודם הלאומי. לא, אבל יש התחייבות שלהם באוסלו שהם יהיו... רגע. במקום להשתמש במילה לפרק אותם מנשקם, בואו נשתמש במילה תשתלבו בתוך מנגנון שיטור אחד. כשמדברים על נשק, אגב, יש פעילות של טרור כבר בסיני מצד דאעש. כן, יש... ואני לא רואה שהנשיא הסיסי... יש תופעה מאוד ברורה. מצליח להתגבר עליהן. יש תופעה מאוד ברורה שדאעש מנסה לארגן לו קואליציה. צריך לזכור שכמו שהחמאס ופתח נמצאים, הרשות נמצאים במלחמת חורמה אחד נגד השני עוד לפני ישראל, ככה גם דאעש נמצא היום במאבק מול אל-קאידה על הדומיננטיות בג'יהאד העולמי. דאעש מקיים היום מערכת הדוקה עם ארגון אנסאר בית אל-מקדס. נתפסו לא מזמן אנשים ונקלטו שיחות שהוא יצאו גם בפומבי שמראות על סיוע כספי, סיוע לוגיסטי, שיתוף פעולה צבאי והחדרה של פעילים מדאעש לסיני, וזאת ברית שיושבת על גבולותיה של ישראל וכדאי שישראל תשים לב. מה זאת אומרת כדאי שישראל תשים לב? שמע, יצחק, כדאי לה לתקוף אותם אם הם משום היום בקונטרה, כדאי להגיד בואו נקדים את המאוחר, קם לאורד גרחה, השכם לאורגו, בואו נקה בהם כעת. יכול להשאיר לאסד להילחם בהם. אחת התוצאות הברורות שעולות גם מהמבצע האחרון לצוק איתן הוא שותפות אינטרסים ברורה בין מצרים וישראל, לא רק מול החמאס, גם מול דאעש ואנסאר בית אל-מקדס וארגונים כאלה. ישראל לא צריכה לתקוף, צריכה להניח להם לעשות את העבודה. בסיני. בסיני כמובן. דוקטור, יורם דיבר על, על, על סוריה ואתה... לא, אבל גם אני שאלתי אותו על סיני. כן, אבל הוא ענה לך לגבי סוריה. נכון, גם שאלת אותה. לגבי סיני, אין ספק. קודם כל, אסור לנו לפעול בסיני, ושיתוף הפעולה עם מצרים הוא בסך הכל טוב. אני חושב שאם דאעש יתקרב לגבולות ישראל, קל יהיה לפגוע בו, ואיש בעולם לא ימתח על ישראל ביקורת בהקשר הזה. תגיד, מה אתה אומר שצריכה לעשות ישראל בארצות הברית כרגע? אני לא חושב זה שמצד אחד מארגנים לנו הג וכל מיני דברים בינלאומיים כאלה, מצד שני בכל זאת האמריקאים הולכים מול דאעש. מה ישראל צריכה לעשות במדיניות הפנים אמריקאית, או לטובתה במדיניות הפנים אמריקאית? שני דברים. הדבר הראשון הוא בהקדם נסיעה של ראש הממשלה לפגישה עם נשיא ארצות הברית לאישור ההדורים ולניסיון... או שיקרה ההפך. אם כך, אז מוטב לא לנסוע. ודבר שני, לא, להקפיד לא להתערב בפוליטיקה הפנימית ערב הבחירות לקונגרס בנובמבר, שהיא הסוגיה שמציקה יותר מכל סוגיה אחרת לנשיא אובמה. רגע, אתה מציע שבנימין נתניהו ייסע לשם לפני נובמבר? אם יש לו מה להציע לנשיא אובמה לגיבוש אסטרטגיה משותפת, כולל בנושא הפלסטיני, כן. אם לא, אין טעם ל... לנסיעה נוסח הביקור שהיה אצל קרטר ב-77. עוד שאלה אחת, אתה חושב שדף חי עומד? מי הרע בג'אר? כן, אני חושב שלפי הסימנים שיש, אלא אם כן איזשהו תחכום רב אצל הפלסטינים, אני מניח שהוא לפחות נפגע קשה. ואת חושבת? אני חושבת שהוא מת. שהוא מת? אני אגיד לכם גם למה. למה? כי הדובר החמאס השתמש, כששאלו אותו, הוא אמר, חי יורזק. לא, לא, לא. הוא אמר, חי יורזק. חי יורזק. זה בעצם שהיד שנמצא אצל אללה, ואללה דואג לרווחתו. וגם אתה חושב שומע? בקוראן. זה שאלה של ידיעה, אני פשוט לא יודע. תודה רבה לכם על הדברים האלה.